היי לכולם, אני חן מזרחי מכן במטבח, והפעם בסרטון הזה אני אראה לכם איך להכין פיש אנד צ'יפס, מנה מוכרת, כיפית, טעימה, עם דג עסיסי בפנים וציפוי קריספי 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 מתפצח בפה. נראה לכם את כל הטיפים הקטנים, איך שהציפוי הזה יצא לכם הכי קריספי שאפשר, שחום ויפה. בואו נעבור על המצרכים שלנו. יש לי פה דג, יש לי פה לוקוס, כעיקרון הדג המסורתי זה קוד בקלה, אבל לא הצלחתי להשיג, אז יש לי פה לוקוס. ללא אור, חשוב, בלי אור, אתם לא רוצים אור בתוך הבלילה של הטיגון, זה מזוויע, ללא אור, שימו לב, חשוב להוריד את האור, כעיקרון אפשר להשתמש בכל דג לבן שאוהבים, אפשר להשתמש במוסר, באמנון, בדניס, אז כי אני יודעת שלוקוס זה יקר, אז כמובן כל דג אחר לבן שאוהבים בלי אור. קמח, יש לי פה קורנפלור, יש לי פה אבקת אפייה, קצת אבקת סודה לשתייה, מלח, קצת פפריקה, אני אוהבת לשים מעט פפריקה, זה גם נותן צבע מהמם לבלילה וגם מוסיף טעם, קצת טעם מעניין וטוב, פלפל שחור, בירה קרה, חשוב שזה יהיה קר, ויש לי פה קצת קמח, שאחר כך אני אטבול את הדג בקמח הזה, צלחת כזאת שטוחה עם מעט קמח, ויש לי פה את הצ'יפס. צ'יפס, בדיוק כמו שאני מכינה, אני בישלתי אותו במים, רותחים כמה דקות, הוצאתי, ייבשתי טוב טוב, ועכשיו אני מתגנת בשמן. יש לי פה מחוות, באותה מחוות אני גם מתגן אחר כך את הדג. יש לי פה מחוות, שמן חצי עמוק, זה מספיק, זה בסדר, לא צריך ממש שמן עמוק לטיגון של הצ'יפס והדג, אבל כשאתם מכינים פיש אנד צ'יפס, תמיד תתחילו מהצ'יפס ולא מהדג. אני אחכה שהשמן יתחמם. טוב, השמן חם, אני שמה את הצ'יפס, אתן לו להתאגן ולהשכים את הדג ואת הבירה, אני בינתיים שמתי במקרר. זהו, סיימתי לתגן פה את הצ'יפס. המהמם הזה, איך שזה יוצא מהשמן, אני ישר שמה מעט מלח, סגרתי את האש בינתיים, ואת זה אני אניח בצד, אני הולכת להוציא את הדג מהמקרר, להכין אותו לטיגון. טוב, את הדג, יש כאלה שאוהבים את זה, לתגן את זה כפילה שלם, אני אוהבת את זה בחלקים יותר קטנים, אני חוצה כל פילה לחצי, וככה אני אוהבת לתגן אותו. טוב, אלה החתיכות המשגעות שלי. עכשיו אני ממליחה אותם. חשוב מאוד להמליח את הדג. שתי סיבות. אחת, לטעם, שיהיה טעים. אני מהופכת בצד השני גם. והמלח מוציא קצת מהנוזלים, וככה את הלחות של הדג. וככה אחר כך אני עוברת עם נייר סופג. וסופגת את כל הלחות מהדג, ככה שבטיגון זה יהיה יותר טוב, יהיה יותר קריספי, הציפוי יהיה יותר קריספי ולא יהיה לח וכזה סוגי. אז זה חשוב, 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 ההמלחה. אחרי שאני מסיימת להמליח את הדגים, אני נותנת להם כמה דקות, מקסימום איזה 5 דקות, לעמוד ככה עם המלח. אתם תראו שהם יתחילו קצת להוציא לחות, ואני אספיג את כל הלחות הזאת עם נייר סופג. טוב, בינתיים שהדג נח במלח כמה דקות, אני אכין את הבלילה, שזה באמת כמה שניות, את הקמח, את הקורנפלור. אני שמה קורנפלור בבלילה הזאת, זה חשוב כי הקורנפלור בעצם מונע קצת את היווצרות הגלוטן, והגלוטן זה מה שהופך את הציפוי הזה של הדג המתוגן לכזה כמו לחם כזה, ואני לא רוצה, אני רוצה את זה קריספי, והקורנפלור זה מה שהופך את זה לקריספי יותר. יש לי פה אבקת אפייה וסודה לשתייה, אני מוסיפה מלח, חשוב גם השילוב הזה של אבקת אפייה וסודה לשתייה, סודה לשתייה נותנת גם מגיבה עם החומציות של הבירה וגם נותנת השכמה, אם לא ידעתם, סודה לשתייה
משכימה דברים. אז קחו את זה בחשבון. ופפריקה שאני מתה על זה, אני מערבבת, פלפל שחור כמובן, קצת פלפל שחור, מערבבת את כל החומרים היבשים. עכשיו אני מוסיפה בירה. עכשיו אני יודע שיש הרבה אנשים שלא מבשלים עם אלכוהול, אם זה בעייתי, תחליפו בסודה, יעשה אחלה עבודה. אבל אם אתם מחליפים בסודה, הייתי ממליצה לכם להוסיף גם משהו בשביל החומציות, או טיפה חומץ או לימון שמגיב ביחד עם הסודה לשתייה ונותן את הקריספיות הזאת של הבלילה. אני שמה בירה, אני מודדת פה כוס בירה. אוקיי, עכשיו אני מתחילה להוסיף את הבירה לתערובת של הקמח. מעולה, הנה, זה המרקם שאני רוצה, אני הוספתי עוד טיפה בירה, אני בעצם רוצה מרקם שלא יהיה דליל מדי, אם זה יהיה דליל מדי, הבלילה לא תתפס בדג, אם זה יהיה סמיך מדי, זה יהיה לי יותר מדי שכבה עבה של ציפוי. אז הבלילה שלי מוכנה, עכשיו אני עוברת לדג, טוב, הדג ישב לו פה כמה דקות עם המלח, עכשיו אני סופגת את כל הלחות. עכשיו אני כל חתיכה של דג אני טובלת בקמח, חשוב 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 מאוד השלב הזה, הקמח גם עוזר לציפוי להתאפס יותר טוב על הדג וגם סופח את כל הלחות המיותרת שנשארה על הדג, אז לא לוותר על זה, תעשו את זה, זה חשוב ממש, אני ככה מנערת את העודפים של הקמח ומניחה בצלחת או תבנית חדשה, כי יש עדיין קצת לחות. טוב, קימחתי פה את הדג, טוב טוב, חיממתי את השמן על אש גבוהה, אם יש לכם מה טמפרטורה, השמן צריך להיות 180 מעלות בערך. הבלילה שלי פה, עכשיו אני לוקחת חתיכה של דג, טובלת בבלילה, טוב טוב טוב, ככה שתהיה מכל הצדדים. נותנת לעודף של הבלילה לזלוג ומכניסה לשמן החם. ככה, ככה אני עושה גם עם כל השאר. אני מתגנת מצד אחד עד שמשכים, הופכת לצד השני עד שמשכים בערך 2-3 דקות מכל צד ואז אני שמה על רשת. זהו, אני פה באחרון. מוציאה את הפיש אנד צ'יפס האחרון שלי. יו יו יו, תראו איזה יפים וזהובים. אני שמה אותם על רשת צינון. כדאי לשים על רשת צינון אם אין לכם, אז תשימו על נייר סופג. אבל הרשת צינון בעצם מכניסה גם אוויר מתחת. ואז הלמטה של הדג לא יהיה כזה רטוב מדי מהחום. אז כדאי. רשת צינון, אני אחכה שזה טיפה יצטנן, ואז אני אכין לי פה פיש אנד צ'יפס מהסרטים. טוב, הגיע הרגע שחיכיתי לו כל כך. יש לי פה את הצ'יפס, יש לי פה לימון שאני קצת אוהבת לשחות מעל, יש לי פה מיונז שערבבתי עם סירארצ'ה, אם אתם מכירים, זה רוטב חריף אדום. מדהים, אני מתה עליו, והשילוב של המיונז וסירארצ'ה, זה כזה טעים, אתם חייבים לעשות אותו. יש לי פה את הפיש. עם הבלילה המתוגנת, השחומה היפהפייה והקריספית. תכף אני איתם ואתם תראו כמה היא קריספית. אוי, יש לי פה כאלה. בקיצור, חבל על הדיבורים. בוא ניתם. אני רוצה שתראו כמה זה הדג הסיסי בפנים. והציפוי. אני חייבת לדבול קצת. וואו, וואו, אחד הדברים הטעימים שיש עם המיונז והסירארצ'ה, אוי לא שמתי לי לימון, רגע, קצת לימון, אני אוהבת לשים, וואו, תקשיבו זה אחד, חייבים לכם. צ'יפס
מדהים. כיף! איזה צלחת כיפית. קחינו את זה, זה טעים. המתכון המלא נמצא כמובן באתר שלי, כנסו ותראו. תרשמו לערוץ היוטיוב והפייסבוק והאינסטגרם כדי להמשיך לעקוב אחרי המתכונים שאני מעלה. תודה רבה שצפיתם בי, מאוד מקווה שנהנתם, כי אני פה, מה זה נהנת לי? ממש.